שלום לכולם. בסרטון הזה נציג את החומרים החדשים שעלו למערכת לפרק ב' בפרשת בראשית בנושא היום השביעי. כידוע, חלוקת הפרקים בתנ"ך היא לא חלוקה יהודית, ולכן לא תמיד חלוקת הפרקים מתאימה לתוכן של הפרקים. פרק ב' בבראשית היא דוגמה מובהקת לכך, שהרי תיאור השבת מופיע בתחילת פרק ב', והוא קשור באופן ישיר לששת ימי הבריאה שמפורטים בפרק א'. אבל בכל זאת, השבת היא בפרק ב'. כדי לשמור על הקשר בין התכנים של ימי הבריאה בפרק א', ליום השביעי שבפרק ב', הכנו גביש נפרד לתחילת פרק ב', שמופיע מיד לאחר פרק א'. שם הגביש, היום השביעי. מה בגביש הזה? שתי חטיבות. חטיבה הראשונה עוסקת ביום השביעי, השבת, והחטיבה השנייה, סיכום ימי השבוע והבריאה, וכמובן השבת. בואו ניכנס אל החטיבה הראשונה, היום השביעי. כמו כל יום מימי השבוע והבריאה, נצפה בסרטוני אנימציה בשפת התורה ובשפת הכיתה, שממחישים את הפסוקים של תחילת פרק ב', פסוקים א' עד ג'. הנה הדוגמה, בסרטון התורה אנחנו רואים את הפסוק, בסרטון הפרפרזה אנחנו רק שומעים את השפה. אחרי הצפייה בסרטון, פעילות הבנה. מה כתוב בתורה על היום השביעי? יש כאן כמה מסכים, שישה מסכים עם פעילויות ושאלות בכל מסך. שאלות כמו, בכמה ימים נברא העולם? באיזה יום אלוקים לא עשה מלאכה? איך כתוב בתורה שאלוקים לא עשה מלאכה? ועוד. טקסט של הפסוקים מוכר לנו, ולא במקרה. אלו הפסוקים שאנחנו אומרים בכל שבוע, בקידוש בליל שבת. בהוראת חומש, חשוב לנו מאוד לקשר את החומר לחיי התלמיד. ובכל שבת אנחנו זוכרים את הפסוקים האלו. אלו הפסוקים שאנחנו אומרים בקידוש. ולכן הבאנו פעילות הקשבה לקידוש ליל שבת. יש כאן שני מופעים, מופע בנוסח אשכנזי ובנוסח ספרדי. כל ילד יכול להקשיב לנוסח המוכר לו, להקליט את עצמו, קורא את הקידוש או שר במנגינה המוכרת לו. כמובן, זו הזדמנות גם לשמוע מנגינות שאנחנו לא מכירים ולהרחיב את ההיכרות עם מנגינות שונות. שימו לב, הפעילות הזאת מופיעה גם בציר שבת, בחלק של ליל שבת. מי שמלמד ציר שבת, לא חייב כמובן לעשות את זה פעמיים, יכול להחליט איפה לשים את הדגש, האם בלימוד החומש, או בזמן שלומדים על ליל שבת בנושא שבת. גם הסרטון הבא, סרטון ההקניה על קידוש ליל שבת, מופיע גם בציר שבת. הסרטון הזה מקנה לתלמידים ידע לשאלות כמו מה אומרים בקידוש, איך מקדשים, מה זוכרים בקידוש של ליל שבת. הילדים צופים בסרטון. לסיכום הנושא, הילדים יכולים בשמחה לעבוד על תפזורת שבה מילים מתוך קידוש ליל שבת, כמו ויחל, וישבות, ויקדש, ויברך, וכן הלאה. אחרי שהם יגמרו לפתור את כל המילים בתפזורת, האותיות שלא נבחרו ירדו אל תוך משפט המסר. המסר שאנחנו רוצים להוציא מתוך הפעילות. יש גם אותיות שלא נכנסו לתוך המשפט, ואנחנו צריכים לסדר אותם נכון במשפט כדי לקבל את המסר. במקרה הזה, המסר הוא בקידוש של ליל שבת, אומרים את הפסוקים מפרשת בראשית, הקישור בין שבת בראשית לשבת שלנו, שאנחנו חוגגים אותה כל שבוע. החטיבה השנייה בגביש היא חטיבת סיכום. כמו שהשבת מסכמת את השבוע, גם בגביש השבת יש סיכום על כל השבוע. יש בה משחק, פעילות שעדיין לא עלתה למערכת, שהיא גם תהיה משחק, ושיר. בואו נראה. המשחק, משחק טריוויה שיתופי.
כל הילדים נכנסים יחד, עונים על שאלות. מי שעונה ראשון, כולם רואים, מי שמנצח, כולם רואים. כל השאלות הן שאלות טריוויה סגורות על ימי הבריאה או על היום השביעי. הילדים מאוד נהנים וזה כיף מאוד לשחק את המשחק הזה יחד. לא חייבים לשחק ביחד, אפשר גם להיכנס לבד, ואז ייכנסו לשחק מולנו ילדי הכיתה הווירטואלית. את הפעילות השנייה במערכת שהיא נעולה לא נפרט כרגע כי עדיין לא עלתה, אבל הפעילות השלישית היא שיר, שיר שמתאים לשים אותו מההתחלה, ברכישה, לתת לילדים לשמוע את השיר, וכאן כסיכום לחגוג בעצם זה שיר שהוא חידון, הוא שואל מה ברא אלוקים ביום ה... ושומעים את התשובה. אז אפשר לשיר ביחד, לשאול ונענות, אפשר רק לשאול ושהתלמידים יענו, זאת חגיגת הנלמד שהיא גם בדיקה לראות מי זוכר מה נברא בכל יום. הצגתי בסרטון הזה את הגביש הראשון של פרק ב', אבל פרק ב' עוד ממשיך עם כמה וכמה דברים מאוד חשובים שיקרו בו בהמשך, אז אתם מוזמנים כמובן להצטרף אלינו לסרטון הבא, לגבישים הבאים של פרק ב', יצירת האדם והאדם בגן עדן. להתראות!